שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי, משדר לכם ישיר מניו יורק אחרי עוד יום עבודה ארוך אבל מאוד מהנה עם לקוחות כאן בניו יורק. בואו נדבר קצת על השבוע שבאמת מגיע אלינו, השבוע האחרון של ינואר, בין ה-28 לינואר ועד בעצם הרביעי בפברואר, שבוע שבו הכוכבים מתחילים לנוע מהמרבץ שהם שכבו בו בדגים אל בעצם מזל תלה. מה קורה כשכל האנרגיה הדגית הזאת מתחילה ועוברת לתלה? דברים שהתבשלו, דברים שלא היינו בטוחים לגביהם, דברים שאולי הושפענו מהסביבה לגביהם, פתאום הולכים ומקבלים צבע וצורה אישיים עבורנו, ופתאום יש איזשהו דחף שנוצר בנו, שדוחף אותנו ללדת, להוציא החוצה את אותה הפעולה, את אותו המעשה שמבוסס על משהו שהתבשל בנו והרבה זמן לא היה מספיק ברור, והנה פתאום נמצא שם ברור מעין כמוהו, חי נושם בעצמו וצריך לצאת לאוויר העולם. מי שנכנס ראשון למזל תלה הוא השליט של כוכב תלה, הלא הוא מאדים, כוכב המלחמה, האנרגיה, כל מה שקשור בצ'קרות הנמוכות שלנו, כל מה שקשור באנרגיה הזכרית בתוך כל אחת ואחד מאיתנו, כוכב שמגן עלינו והכוכב שגורם לנו ליזום דברים ולעשות דברים ולזוז קדימה, לשרוד בעולם הזה. וכשהוא זז למזל השליט שלו הוא מאוד מאוד חזק. זה יכול לתת לכולנו פרץ של אנרגיה ולדחוף אותנו לידי הגשמה ועשייה, בצורה הרבה יותר אסרטיבית והרבה יותר אנרגטית. זה אם אנחנו מדברים על הדברים בצד הטוב והחיובי של הדברים. אבל בצד הפחות חיובי, כיוון שהוא מדובר בכוכב שקשור לחלקים הנמוכים שלנו, ההישרדותיים שלנו, כל הנושאים של חרמנות, חרמנה ליצלן, או כעס ועצבים וחוסר סבלנות והתכסחות בין אחד לשני, ופרדות ועמידה אחד מול השני, כל הנושאים האלה יכולים להתלבות גם כן, גם בחיים האישיים שלנו וגם בעולם באופן כללי. ככל שהאנרגיה תהיה יותר ויותר תלעית, ככה אנחנו נראה יותר ויותר אנשים פועלים מתוך הדחף שלהם, לא סותמים את הפה, לא יושבים בחיבוק ידיים, ואותה הפעולה אם היא טובה או רעה כבר תימדד בהתאם לערכים ולמוסר של האדם. אנחנו נראה גם פעולות שהן לא מאוזנות רגשית ולא צריכות להתקיים, ולא צריך להרשות לתת להן להתקיים, וגם פעולות שהן מאוד מאוד מבורכות שהרי הם הגיעו. אז זה ככה עם מרס שנכנס לנו עכשיו לתלה. בשלישי לפברואר ונוס גם היא נכנסת לתלה, ונוס כוכב האהבה, מערכות היחסים, הסיפוק שלנו, ואיך שאנחנו מביאים הכנסה לתוך חיינו, מערכת היחסים שלנו עם אנשים ועם החומר בעולם הזה. והנה ונוס גם נכנסת לתלה, היא לא אוהבת להיות בתלה, היא הופכת להיות לוחמנית יותר, חסרת סבלנות, מעדיפה את הסיפוקים המיידיים על תוצאות ארוכות הטווח, וכולנו יכולים להיות קצת יותר... אני רוצה את זה כאן ועכשיו, ואנחנו צריכים להיזהר גם עם התזונה שלנו, עם כל מה שקשור לחמשת החושים, הרצון שלנו בהנאה ובעונג, וכמובן שמדובר גם בדברים היותר סנסואליים של הגוף. אז באמת לשים לזה לב, ולא לתת לאנרגיה התלאית הזאת לקחת את הנשיות מתוך ונוס. לא לתת לעצמנו להפוך להיות יותר מדי זכריים במקומות שאינם אמורים להיות כאלה. כלומר, האנרגיה התלאית הזכרית הזאת היא מאוד טובה, היא טובה להגשמה והיא טובה לדחיפה קדימה. וגם בנושא של כספים ומערכות יחסים אנחנו יכולים לחוות דחיפה קדימה. אנחנו יכולים להבין, עם הכניסה של ונוס אל הצל שלה כבר בשבוע שעבר, אנחנו יכולים להבין שדברים חייבים להתקדם, חייבים לעשות פעולות, אי אפשר לשבת בחיבוק ידיים יותר, בכל הנושאים שקשורים להכנסה ולמערכות יחסים. רק אנחנו צריכים לוודא שאנחנו עושים את זה בתשומת לב, ברגישות, בכנות וברכות, ולא בלוחמנות האופיינית לכוכב מאדים.
למרות שזה ככה בשבוע הבא, אני כבר מכין אתכם שיופיטר, כוכב החוכמה והפילוסופיה והאמת שלנו, הולך להיכנס לרטרו. כאשר כוכב נכנס לרטרו לתנועה אחורנית, כל מה שכוכב הזה שולט בו משנה בעצם מהלך ופועל בצורה שונה. אנחנו רואים דברים מזווית שונה, מזווית אחרת, וכתוצאה מזה גם מקבלים זווית, כאילו, זווית ראייה רחבה ושלמה יותר ברגע שהרטרו, הרטרו הזה נפסק. אבל כשזה נוגע לכוכב, שנוגע לאמת שלנו ולתפיסת החיים שלנו, לפילוסופיה שלנו, אנחנו יכולים לראות אנשים שמתחילים להאמין בכל מיני דברים משוגעים, לא מתקבלים על הדעת, שכל התהליכים האלה של החוכמה וההסקה של המסקנות כתוצאה מזה לגבי איך צריך לחיות, תראה לנו מופרכת, תראה לנו לא נכונה, והם יכולים עוד פעם, האנרגיה התלאית שמגיעה בשמיים, קצת לפעול על פי הדברים האלה ולעשות טעויות. כולנו יכולים לעשות טעויות בנוגע למה שקשור לאמת שלנו ולתפיסת חיים שלנו, ואולי אפילו להאמין לדברים שאנחנו לא מאמינים בהם בדרך כלל, לשנות את הדעות שלנו, לשנות את התפיסות שלנו, את הפילוסופיה שלנו. אז כמובן שצריך להכניס גמישות וצריך להכניס מקום לתפיסות אחרות ולתורות אחרות ולפילוסופיות חיים אחרות, כדי שיפרו ויעשירו את זו שלנו. אבל גם צריך לשמור על איזשהו חוט שדרה ואמת שהיא לא מושפעת מאף אחד אחר. לא מהסביבה שלנו ולא מטרנדים חולפים. אז זהו פחות או יותר להשבוע. אני בדיוק מעלה ממש בקרוב וידאו באנגלית עם ראיון עם שני אסטרולוגים מומחים נהדרים על המחקרים האמפיריים שהוצגו בוועידה שהייתי בה בפלורידה. ואני גם רוצה ככה לספר לכם עכשיו על המחקרים שנחשפתי אליהם שם. זה פשוט היה מדהים קודם כל לראות אסטרולוגים מכל העולם שמגיעים כדי להציג מחקרים אמפיריים מדעיים שמאששים ותומכים בכך שאסטרולוגיה אכן עובדת מעבר לכל ספק סטטיסטי. זאת הנקודה החשובה הראשונה. בחמש שנים האחרונות הייתה פריצת דרך חסרת תקדים בכל מה שקשור למחקרים אמפיריים באסטרולוגיה, הרבה בגלל השימוש במחשבי על ובמה שנקרא ביג דאטה. מידע מאוד רחב שהתווסף הן על הציבור ובכלל על כולנו, שבעזרתו הכלים הסטטיסטיים יכולים לעשות ניתוחים הרבה יותר מורכבים. אז אנחנו ראינו בוועידה מחקרים שבדקו איך בעצם למשל ניתוחים קיסריים השפיעו על האופי של בני אדם. ומה הקשר בין העלייה בניתוחים קיסריים לבין העלייה באלימות בחברות שונות, או לבין העלייה בתכונות אופי מסוימות? ואנחנו ראינו וגילינו כתוצאה מהמחקר הזה שניתוחים קיסריים נמצאים בשיא שלהם בתשע בבוקר אחרי הזרוז של הלילה, בדיוק כשהרופא הגיע למשמרת. יש צניחה בניתוחים קיסריים בין 2-4 כאשר הרופאים יוצאים להפסקת צהריים, ואז יש עוד פעם עד 8 בערב עלייה, וכמובן שבלילה יש הרבה פחות ניתוחים קיסריים. כשאנחנו חושבים על ניתוחים קיסריים כמשהו שהוא בא מתוך צורך רפואי, אז העלייה הזאת לא מוסברת. מחקר מאוד מאוד מעניין הציע מודל שמסוגל והוכח שיכול לצפות מה הסיכוי של נשים לפתח סרטן שד. ובחלק מהמחקרים זה הגיע עד לדיוק של 95%. בחלק מהמחקרים זה הגיע לדיוק של פי שניים ממסקנה שלא מתבססת על מחקרים אמפיריים. עדיין, ברגע שאנחנו מכניסים נתוני לידה של מישהי, התוכנה כבר יכולה לומר לנו מה הסיכויים שלה לפתח סרטן שד, האם היא נמצאת בסיכון גבוה או לא, שזה פשוט מדהים. מחקרים אחרים בדקו את הקשר בין התנהגויות לא אתיות ופושעות, אפילו עלייה באחוזי הפשיעה, עלייה במקרה אלימות, עלייה בהגעה לחדרי מיון כתוצאה מאלימות, בזמנים של ירח מלא ובזמנים של ירח חדש. וגילו כמובן שלמחזור הירחי יש השפעה מאוד גדולה על כולנו ועל מקרי אלימות
שאנחנו משתתפים בהם או חווים בסביבה שלנו. הפיקים כמובן היו לקראת הירח המלא. למי שלא יודע, אומרים שגם דימומים הם רבים יותר בזמן הירח המלא בגלל השליטה שלו על הנוזלים, ושעדיף לעשות ניתוחים או כל תהליך כירורגי דווקא בירח חדש או כמה שיותר קרוב אל הירח החדש ולא אל הירח המלא. מחקר נוסף מאוד מעניין לקח את המבחן אולי הכי נפוץ של בדיקת סוגי אישיות בעולם, מעולם הפסיכולוגיה, והתאים אותו, בעצם בדק אותו לפי מפות של אנשים, וגילה שכאשר לאנשים יש ריכוז של כוכבים במזלות אש, הם יהיו יותר מוחצנים. כאשר יש להם ריכוז של כוכבים במזלות אוויר, הם יהיו יותר יציבים רגשית. כאשר יהיה להם ריכוז של כוכבים באדמה, הם יהיו יותר מופנמים. למים לא היה הרבה השפעה. מים הרבה פעמים מושפעת מהסביבה, תופסת את הצורה של מי שמסביבה. בקיצור, מחקרים ועוד רבים נוספים, כמו למשל מחקר מאוד מעניין, שבדק האם יש עלייה ברמת טעויות הכתיב, למשל חוות דעת באמזון, שמדובר על משהו כמו 800 מיליון חוות דעת, בזמן שמרקורי נמצא בנסיגה. ואכן הוכיח שכאשר מרקורי נמצא בנסיגה, יש עלייה של 15% בטעויות הכתיב. היו גם הפתעות, כי המודלים האלה בעצם מגלים דברים שאסטרולוגים לא חשבו עליהם. הם בעצם מעקנים לנו את האפשרות לבדוק דברים, לא רק על פי המסורת שהועברה במשך אלפי שנים אלינו, אלא על פי מחשבים שאין להם שום עניין במסורת, שאין להם שום עניין בראייה ההיסטורית. הם בודקים מה עובד ומה לא עובד. ובעצם מביאים לנו הרבה הפתעות, כמו למשל שכשיופיטר נכנס לרטרו, או כשמרס נכנס לרטרו, טעויות הכתיב יורדות בכמעט 50%. ובעצם יכולות לפצה על זה שמרקורי נמצא ברטרו. בהרבה מובנים, בעצם מה שהחל את כל השלב הזה של מחקרים אמפיריים באסטרולוגיה, היה מחקר של אדם צרפתי בשם מישל גלוקון, אם אני לא טועה, שהוא ואשתו בדקו, הם לקחו ספורטאים שזכו בלמעלה ממדליית זהב אחת, ספורטאים מאותרים, ובדקו האם במפות שלהם יש קשר למרס ויופיטר, שזה סימן שבאופן מסורתי קשור לספורטאים. וגילו מעבר לכל ספק סטטיסטי, שאנשים עם מרס ויופיטר חזקים במפות באזור הצירים של בית 12 ובית 9 ו-10, כאילו 1, 12 ו-9 ו-10, הם יהיו ספורטאים מנצחים. כלומר, יש להם נטייה מולדת למקום הזה. לעומת אנשים אחרים או ספורטאים רגילים שלא. וככה הם חילקו גם לעוד הרבה מאוד מקצועות אחרים ועיסוקים אחרים. במשך שנים על גבי שנים, מה שנודע בשם המרס אפקט, אפקט המרס, המחקר הזה, ניסו להפריך אותו קבוצות שונות של מדענים. ולפני מספר שנים, יצא ספר שהוציא אחד מאותם מדענים שהיה עסוק בהפרחה של המחקר הזה. יצא ספר שבו הוא מספר על כך שבעצם כאשר הם שחזרו את המחקרים, הם הגיעו לתוצאות יותר מדויקות ממה שהגיעו אליהם האסטרולוגים. אבל כיוון שזה לא התאים לתפיסת עולמם, הם שינו את התוצאות ופרסמו תוצאות שקריות. הוא כתב על זה ספר שנקרא The Tenacious Mars Effect, שבעצם הוכיח שאותם מחקרים שנעשו על ידי אותם חוקרים צרפתיים משנות ה-60 ואילך, מוכיחים מעבר לכל ספק שאנו מוצאים תכונות אישיות בתוך מפת הלידה, שיש קשר שהיכולת שלו להיות טעות היא 0.00001. כלומר, אין פה ספק סטטיסטי בעניין הזה. אז זה הכל השבוע. אני מאחל לנו שנשתמש באנרגיות האלה להתקדמות, שנשתמש באנרגיות האלה ללקיחה קדימה של החיים שלנו, של הדברים שחשובים, של
חשובים לנו, שנפעל במקומות שאנחנו היינו עצורים או פסיביים מדי בהם, ושנעשה את זה בחוכמה, ונעשה את זה באדיבות, ונעשה את זה באופן שיתקבל על ידי האנשים מסביבנו, בצורה נכונה, ולא ייצור ריאקציות אלימות. אז תודה רבה לכם שהקשבתם, ואני אמשיך לעדכן אתכם, כאן בועז פיילר, להתראות.